קודם כל, כשאנחנו מדברים על הרב אריה דרעי, אני רוצה להתנסח מאוד בזהירות, יש לו גם הרבה הרבה מאוד זכויות. אבל אני רק דבר אחד שואל, ואני שואל את זה כבר יותר משנה. לש"ס היו 4 פעמים ראש עיר באלעד, 2 פעמים קריספל, צביקה כהן, יצחק עידן, מותר לאגודת ישראל ודגל התורה כ-50% האחרים. מה אפשר לעשות? אבל שבבחירות לראשות העיר, ישראל פורש מקבל יותר מ-50%, אבל מותר פעם למי שיש לו את ה-50% האחרים לבוא ולהציג מועמד אחר. אם הרב דרעי אומר שהרוב בעיר זה הקובע, אז אני בכלל לא תופס כבר את המהלך השני. אז איך אתה בא לבני ברק ואתה מבקש את בוסו לראשות העיר? שם יש רוב אשכנזי, 60% ג'. רוב! זה אף פעם לא תחשוב על מישהו אחר להחליף אותו. מה אתה בא עכשיו? אז חבל שהדברים האלה עלו לטונים גבוהים. אני חושב שצריכים להתיישב ולעשות את הסדר. אפשר לשבת ולדבר? אני יודע שהיה למשל על ילד יאס. ניסה לתווך ביניכם, זה לא ממש הצליח. מה הצעת לפני שנה? אני הצעתי לפני שנה, בוא נשאר ונעשה את המפה.